אנחנו במשנה ט', אומר רבן יוחנן בן זכאי לחמשת התלמידים המובהקים שלו, אומר להם, צאו ראו, איזוהי דרך טובה שידבק בה האדם. איזוהי דרך טובה, באיזה דרך יש בה הרבה טוב, לא באיזה דרך אדם הולך, איזה דרך אדם ילך והוא כל הזמן ייפגש בטוב, באיזה דרך זה יהיה לו. אז רבי אליעזר אומר, עין טובה. רבי יהושע אומר, חבר טוב. רבי יוסי אומר, שכן טוב. רבי שמעון אומר, הרואה את הנולד. רבי אלעזר אומר, לב טוב. אמר להם רבן בן זכאי, רואה אני את דברי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. בסדר? כלומר, יש כאן מבט על המציאות, שאדם כל הזמן, מאיזה מקום אדם כל הזמן יראה רק טוב. תשובה, אומר רבי אליעזר, עין טובה. עין טובה פירושו של דבר, מידותיו של אברהם אבינו, עין טובה לעומת עין רעה של בלעם, אופטימיות מול פסימיות, לראות את הטוב ולא לראות את הרע. רבי אליעזר אומר, אני כל הזמן מתבונן על המציאות ורק שואב ממנה טוב, מסתכל עליה ושואב ממנה טוב. רבי יהושע בן חנניה אומר, יש עוד מעגל, יש את המעגל שאתה מול עצמך, יש מעגל שאתה מול החברים, רואה, יש לך חבר טוב. אז אתה עכשיו, למה חבר טוב זה דרך ישרה? כי החבר טוב הוא חבר טוב לטוב שלך. יחד לומדים, כמו שפה בבית מדרש, חברותה ביחד, לומדים, מתפתחים, מתקדמים, לומדים לאהוב יותר אחד את השני. חבר טוב זה עין טובה למעשה בחיים. לא כל בן אדם מושלם. יש לך חבר טוב, אתה אומר, נכון, הוא לא מושלם, אני לא מושלם, אבל יש לנו הרבה דברים ביחד. ככה אדם גם מתחתן עם אישה. גם אישה זה לא תמיד דבר מושלם. אתה גם לא מושלם. אבל אתה הופך את האישה לחברת החיים הטובה שלך, כי אתה מוכן בענווה להגיד, לא הכל מושלם. בהרבה בעיות של כאלה שאומרים שהכל מושלם, זה שהם בסוף נשארים לבד. אומר הרמב״ם, יש שלושה סוגי חברים, וברור למה הכוונה כאן, כשאומר רבי יהושע בן חנניה, חבר טוב, יש חבר הנאה, אני, כל מה שאני רוצה זה רק להרוויח מזה שיש לנו קשר, יש לו הרבה כסף, יש לו זה, יש לו מכוניות, עניינים, יאללה, נהיה איתו קשור, נחסוך לנו את כל הפינות האלה. יש חבר ביטחון, ככה המילים של הרמב״ם, יש חבר ביטחון, זה חבר של, יש לי על מי לסמוך, אני סומך עליו, הוא סומך עליי, אנחנו שותפים, אנחנו עושים יחד, אנחנו סומכים אחד על השני. בסדר, אבל יש מדרגה, המדרגה העליונה שאומר הרמב״ם, זה חבר המעלה. חבר שהסיבה שאני חבר שלו זה שיש לנו יעד משותף. יש לנו אידיאלים משותפים. יש לנו תפיסת עולם שאומרת לשם אנחנו רוצים לחתור. יחד נעשה את זה יותר טוב. אנחנו חבורה שמה שמאחד אותנו זה לא הקשר החברי האישי שיש בין אחד לשני כאן, שזה נחמד. אלא זה שאנחנו כאן עם יעד משותף, וכשמתוך היעד נוצרות חברויות קשורות ביעד, החברות האלה לא ייגמרו לעולם. צריך לדעת את הכלל הזה. רבי שמעון אומר, הרואה את הנולד, רואה את הטוב שאיננו ושעומד להיוולד. זה מדרגה מאוד גבוהה, וכמובן רבי אלעזר בן ערך אומר, לב טוב. לב טוב, אומר המהר"ל מפראג על כל המדרגות האלה, ואמר איזו דרך שידבק באדם, רצה לומר שצריך האדם שידבק לגמרי במידה הזאת של עין טובה, של טוב, של חיפוש הטוב, לגמרי להידבק במידה הזאת, להרגיל עצמו מאוד במידה טובה עד שהמידה הזאת תהיה קבועה בנפשו. מילים של המהר"ל, הוא אומר, דע לך, זה לא חוכמה שפעם אחת אתה מסתכל ואומר, וואי, איזה יופי, בחור עשה דברים טובים. זה לא חוכמה, אלא כל הזמן, כל מה שאתה רואה, תמיד, תמיד, תמיד תראה בו את הטוב. אומר המהר"ל מפראג, כך צריך שיהיו המידות הטובות קבועות בו עד שנעשות לו לטבע. בעזרת השם, נמשיך לעבוד.
ולאט לאט כל המידות הטובות יהפכו להיות טבע החיים שלנו.